לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל וכו'. כתוב במדרש, כששמעו ישראל את כל הצח דברים שכתובים בספר דברים בפרשת כי תבוא, 98 דברים קשים, אחזתם רעדה. אמר להם הקדוש ברוך הוא על ידי משה רבנו, תאמר להם, הללו לעובדי כוכבים, לגויים, אתם לאכול ולשתות ולשמוח. כך כתוב במדרש, וזהו אתם ניצבים היום כולכם. עם ישראל ניצבים, לא רועדים, אין להם מה לרעוד, כי השם יתברך אומר שכל הצח זה בשביל הגויים. בנביא כתוב, השימותי גויים, עשיתי שאצל הגויים יהיה שממה. לאיזו מטרה? אמרתי, תראי, תקחי מוסר. מדבר על כנסת ישראל, שהיא כביכול המדוברת פה בדברי הנביא, שמה שקורה אצל הגויים, כל מיני פורענויות, זה כדי שעם ישראל ייקח מוסר, כדי שעם ישראל יתעורר לחזור בתשובה. אין בכוונת הקדוש ברוך הוא להביא צרה על ישראל. מביא על הגויים כדי שילמדו עם ישראל, יתעוררו, זה המטרה. ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. עם ישראל, כשיש צרה בעולם, זה מביא ישועה לעם ישראל. זה גורם שתהיה ישועה לעם ישראל. וכן בדין, שאני מתעוררים לשוב בתשובה. תודה. וכך מובא במדרש, של השירים, שסמוך לביאתו של משיח יהיה דבר בעולם. דבר זה מגפה. והגפנים סמדר נתנו ריח. אומר המדרש, הדבר מחלה את הרשעים. ועם ישראל, הגפנים סמדר נתנו ריח. והיה הנותר בציון, הנשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו. כך כתוב במדרש רבה שיר השירים, פרק ב'. בהלה גדולה יש בעולם, אסונות כבדים יש בעולם, בני אדם נופלים בזה אחר זה, מחריד. התכלית כדי לעורר את עם ישראל לחזור בתשובה, זה התכלית. אמרתי, תראי, תקחי מוסר. מכיוון שישראל עושים תשובה, מיד נגאלים. כך כתוב בגמרא בסוטה, כלל ישראל מחכים לגאולה, הקדוש ברוך הוא מחכה לגאולה. מי מעכב? התשובה.
סיפור בגמרא שהתנא רבי יהושע בן לוי פגש את המשיח בדורו. היה המשיח כבר בדורו של יהושע בן לוי. ופגש אותו ברומי. ושאל אותו, מתי קהת אמור? מתי כבודו יבוא? מחכים לך. ענה לו היום. הלך רבי יהושע בן לוי בשמחה, לבש בגדי שבת, והתכונן לבואו של המשיח, להתגלות שלו. עד הערב, לא בא. רבי יהושע בן לוי היה רגיל אליהו הנביא, זכור לטוב, לבוא אליו. היו אנשים גדולים, אליהו הנביא, כמו חבר. היה רגיל לבוא אליו. שאל אליהו הנביא, שידע כמובן, את רבי יהושע בן לוי, מה אמר לך המשיח? אמר לו, לא די שהוא לא בא אלא שקר עליי. מה שקרה לך? משיח משקר. אמר לו, אמר לי שיבוא היום והוא לא בא. חיכיתי לו כל היום. אמר לו, לא הבנת אותו. הוא התכוון, יש פסוק, היום, אם בקולו תשמעו. אם תעשו תשובה, אז הוא יבוא. אין הדבר תלוי, אלא בתשובה. כי יחכה השם להוננכם. הקדוש ברוך הוא מחכה להון אותנו ולגאול אותנו. הוא מחכה לנו שנחזור בתשובה, ואז הוא יבוא. המשיח יבוא. בימי מרדכי ואסתר הייתה גזרה נוראה. אותו רשע המן בשיתוף אחשוורוש, שניהם עשו בעם ישראל כרצון העם. כי נמכרנו אני ועמי, אומרת אסתר אחר כך לאחשוורוש, להשמיד, להרוג ולאבד. נמכרנו אני ועמי. והיו מוכנים ביום אחד, 13 לחודש, 12 הוא חודש אדר. כלומר, היום הזה. היום הוא 13. לחודש אדר. 13 לחודש אדר. להשמיד, להרוג ולאבד. כל האומות הוספו יחד והכינו את כלי הנשקים שלהם כדי לטבוח ביום אחד אנשים, נשים וטף בכל העולם כולו. התכוננו להגוג. אז אנחנו שומעים שהרשע הזה באיראן מאיים כל כמה זמן שזה התוכנית שלו וזה המטרה שלו. ואכן, באותו יום שסיברו אויבי היהודים לעשות ביהודים כרצונם, הקדוש ברוך הוא הפך עליהם. והיהודים השמידו אותם. בלי ששום יהודי ינזק. בלי ששום יהודי ינזק. מחו את עמלק. ואותו המן
שהיה מתרברב, אף לא הביאה אסתר אל המשתה אשר עשת כי היא מותי, וגם למהרה אני קראו לה. הוא נהיה כפרה על כלל ישראל יחד עם כל משפחתו ויחד עם כל בני עמו. מתי? היום. אותו יום שנקבע לעשות ביהודים כרצונם, היהודים עשו בשוניהם כרצונם. השתבח שמו לעד. אני מברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כי מלכותו התברך בכל משלה. גוליית הפלישתי, 40 יום, בבוקר ובערב. בבוקר, סמוך לנס החמה, היה יוצא, והוא היה כמו פיל. היה גבוה כפול מכל אדם. בגובה וברוחב. והקול שלו היה מרעיד את כל השומעים אותו. יום יום, 40 יום, בוקר וערב, סמוך לזמן קריאת שמע. להפריע שלא יקריאו קריאת שמע. שלא יגידו שמע ישראל השם אלוהינו השם אחד. להפריע לעם ישראל לעורר את אהבת השם ואת ייחוד השם. כדי להטיש את כוחם של ישראל, אם לא יגידו, תחלש האמונה בליבם, יחלשו בקיום המצוות, וזאת הייתה תוכניתו. ואותו גוליית, שבין השאר היה מתרברב, בחרו לכם אחד, שיבוא וילחם איתי. היה בטוח שאין מי שיכול עליו. כזו מפלצת, מי יכול להעיז להתעסק איתו? כולו לבוש שריון. גם אם יירו עליו, לא יפגע בו. הפיל אותו הקדוש ברוך הוא על ידי דוד. מלך ישראל, כמו שלוכדים ציפור, כך הוא לחד אותו, עם מקלע קטן, עם מקלע, עם אבן. האבן ששלח לו דוד חדרה לו במצח כמו טיל, נכנסה לו במוח והפילה אותו על פניו. לא רק שהוא מת, אלא נפל על הפנים שלו, במקום ליפול לאחור. אדם מקבל מכה בראש, המכה דוחפת לו את הראש, נופל אחורה. לא, הוא נפל על הפנים. כדי שדוד לא יתרחק הרבה. קרוב אליו הוא נופל. דוד לא בא בחרב, לא בא בשום כלי נשק, רק עם אבנים. עם אבן בקלע. כמו שהילדים משחקים עם הקלע הזה. ועל מה שמח דוד? ואני בא אליך בשם השם אלוקי הצבאות. אני בא בשביל כבודו של הקדוש ברוך הוא. אתה חירפת את מערכות אלוקים חיים. אני בא אליך בשמו. ואותו גוליית נדם וכל הפלישתים על כל האלפים הרבים ברחו מן השטח. נפלה עליהם אימתו של דוד. והוכרעה המערכה. אמרו רבותינו.
ועם ישראל, צבא ישראל, היה כולם צדיקים. כשהיו יוצאים למלחמה, בנוהל היה שכהן, שהיה משוח מיוחד בשביל המלחמה, טרם יציאתם לקרב לפני הפקודה האחרונה, היה מכריז ואומר, מהאיש הירא ורך הלבב, אלך וישוב לביתו. לא ימאס לבביו כלבבו. רבותינו, למאן דאמר, מה זה ירא? ממה הוא ירא? אומרים, מי שרוצה לחזור, שיחזור. מאנשי הצבא. לא מכריחים אותם לצאת לצבא. מי שרוצה, יוצא לצבא. אם יש מישהו ירא, לא יוצא לצבא. מה זה ירא? אומרים רבותינו, ירא מהעבירות שבידו. אדם לא סתם מפחד. פחדו בציון חטאים. אם מפחד, סימן שיש לו חטא. מי שאין לו חטא, אינו ממה לפחד. פחדו בציון חטאים. שני תנאים, תלמידיו של התנא רבי שמעון, אנחנו פעם במדבר, היה שם איזה הרים, והנה אחד מהם ראה על הערים צורות של מזיקים משונים מאוד, ונכנס בליבו פחד מאותם צורות שהוא ראה. אמר לחברו, אתה רואה, זה מסוכנים אלה, אלה מסוכנים, תראה איזה, איזה צורות שם. אמר לו, אתה כנראה יש לך חץ, חטאת, יש לך חץ. תחזור בתשובה, לא תפחד מכלום. החטא מפחיד, החטא גורם פחד. ברגע שאין לו חטא, לא יירא ולא יחת. כי השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. אלישע הנביא, הנביא מספר בספר מלכים, בעת שארם אומה שהייתה במלחמה עם ישראל, באו להילחם עם ישראל, ובאו בהמון אין מספר. העוזר של אלישע הנביא, המשבק שלו, גחזי, ראה, נכנס לפאניקה, אומר לנביא, אומר לו הנביא, מה אתה מפחד? רבים אשר איתנו מאשר איתנו. לנו יש חיילים יותר מהם. לא חיילים מהאנשים. הקדוש ברוך הוא שולח את חילותיו. מלאכים. הוא ראה שלא נרגע. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיראה לו כמה מלאכים נמצאים פה. רבים אשר איתנו מאשר איתם. אני זוכר במלחמת ששת הימים, זה היה בתשעים חף זין, ראש הישיבה שלי היה איתנו במקלט. מקלט? זה לא היה מקלט. זה היה דמיון מקלט. אנחנו היינו בחזית, ממש בחזית. מול הירדנים, מול גבעת התחמושת. לא היה בניינים מסתירים. לא היה כלום. ופגזים, פגזים, וכדורים, ויריות. ואנו אומרים תהילים, באותו מקום דימוי מקלט. פתאום בום!
הדלת נפתחה מהדף האוויר שנהיה מהפגז שנפל בסמוך ממש אלינו, סמוך. ואנו רק המשכנו להגיד תהילים. ומעל הבניין, מאחרי הבניין, פגז מפה, פגז משם. שומר ישראל. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוהינו נזכיר. המה קרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. כך במלחמה כנגד אנשים גויים. כך במלחמה כנגד מקטרגים. מלאכי חבלה. כלל ישראל במצרים ראו בעין בעין איך שהמצרים סופגים מכות נוראיות, וביניהם גם דבר, מגפה. וימות כל מקנה מצרים. הדבר היה בבהמות, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. וישלח פרעו, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד, אפילו אחד לא מת. כל הבהמות של ישראל במראה, בדירים, שום בהמה לא מתה. כשכל מקנה ישראל מת. דבר זה חיידקים, זה הדבר, זה חיידקים. הידקים באוויר, בשטח. כל הידק יש לו כתובת. בבהמות של המצרים, לבהמות של היהודים זה לא נגע. במכת ערוב, כל אחד יש לו תעודת זיהוי של כל אחד. הולך רק למצרים. האריות, הנמרים, הדובים, הפילים, השימפנז'ה, כל אלה. נחשים, עקרבים, הכל היה. כל סוגי ההיות שבעולם באו למצרים. נהיה גן ההיות, לא התנכי. הכל הגיע לשם. יהודי אחד לא נפגע. יהודים מסיירים ברחובות, מצרים, הרי קופץ על המצרי והורג אותו וטורף אותו. הדוב כנל, הנמר כנל. ישראל הולכים בבטחה, אין להם כלום. כי הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. ובכל זאת רבותינו לימדו אותנו שכשיש דבר, כנס רגלך. להשתדל לא להסתובב, להשתדל לא להיות בחוץ, להשתדל לא לנהל את החיים רגיל. כנס רגלך. עם הביטחון שיש לנו עם ישראל, לא להרגיז את המלאכי חבלה. וכך ראינו במצרים, במכת בכורות. ואתם לא תצאו מפתח ביתכם עד בוקר. הרי מכת בכורות נועדה למצרים. אבל הקדוש ציווה, ואתם לא תצאו. וציווה לעשות את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות.
מה, הקדוש ברוך הוא צריך סימנים? אני שהבחנתי בין טיפה לטיפה. לא סימנים. זה לעשות רצון השם, זה הכל. עושה רצון השם. לנו אין דם על המשקוף ועל המזוזות. לנו יש מזוזות על המזוזות. זה יש לנו. צריך רק לבדוק את המזוזות. לראות שהמזוזות הם טובים. הם כשירים מהודרים. מילת מזוזות זז מוות. על ידי המזוזה, הדבר לא מגיע. זז מוות. ובכל זאת, חווי כמעט רגע. בשעת הדבר, כנס רגליך, כך הגמרא אומרת. כלומר, יש לנו הבטחה. אבל, יש לנו את הציווי, ושמרתם מאוד לנפשותיכם. מי נשמרתם מאוד לנפשותיכם? יחד עם התשובה, שהיא המטרה, כמו שאמרנו, נשמו גויים, מתו ממלכות. אמרתי, תראי, תקחי מוסר. בני אדם, בריאים, לא ידעים שום דבר, פתאום. נופלים כמו, כמו כשעושים ריסוס לזבובים, או לנמלים. נורא והיום, נורא והיום. ברגע שלוקחים מוסר, ברגע שמחליטים לחזור בתשובה שלמה, ונזהרים ממה שצריך להיזהר, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אזי, בעזרת השם, לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב בהעוליך, כי מלאכה ויצווה לך לשמורך בכל דרכך. זה המהלך של עם ישראל, ומצב זה מבשר את הגאולה, כמו שאמרנו. זה המדרש רבה, בכמה מקומות המדרש רבה כותב את זה. בסוף פרשת קורח, במדרש רבה, ובפרק ב' בשיר השירים, וגם בזוהר הקדוש. אף לב אפלה. ימים אלו, ימי הפורים, לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ימי הפורים הם ימים שבהם זכינו לבנהפוכו. אשר ישליטו היהודים המה בשונאיהם, ואכן זו תקוותנו, זו תוחלתנו, ולזה אנו מצפים, ולזה אנו מחכים, ונתבשר בשורות טובות, אמן ואמן. רבי חנניה, מה אתה אומר?